מסכה דומיה טעינה. יש לנו מסכות על הפנים, מזכרים שעומדים לפני השם, אפשר לקיים שתוק, בני שתוק, כך עלה במחשבה לפניי. מצטרף אל עולם הדומיה, גם אם אנחנו לא יכולים להשתחוות פיזית, יכולים להשתחוות בתנועה הנפשית של ההתבטלות, שיש בה את הדבקות הכי גדולה. יש שתי דעות, מה בעצם המקום הכי קדוש בהר הבית. לכאורה הדעה אחת היא פשוטה, ובאמת המקום הכי קדוש זה אבן השתייה, מקום השרד השכינה. אבל כשמסתכלים ברמב״ם מלכות בית הבחירה, רואים דבר מעניין, שהוא פותח במקום המזבח. הוא קובע שהקדוש ברוך הוא שהוא קבע את מקום השרת השכינה דווקא במקום המזבח, ששם עקד אברהם הביא את יצחק בנו, שם הקריב נוח קורבן, ושם אדם הראשון הקריב קורבן. מה ההבדל הזה? מי שמחזיק בעיקר בדעה השנייה זה הרמב"ן על התורה, שמדבר על מקום השרת השכינה בבית המקדש. אז מה ההבדל ביניהם? בשביל הרמב"ן בית המקדש הוא מקום השרת השכינה. מקום השרת השכינה הוא בין הכרובים בקודש הקודשים. הרמב"ם מדבר על בית עבודה. הרמב"ם פרק א', פרק א', מדבר על להיות בית מקריבים בו קורבנות וחוגגים עליו שלוש פעמים בשנה. זאת אומרת, הרמב"ם בעיקר מדבר על העבודה שלנו. דרך אגב, זה מסביר מדוע מקריבים אף על פי שאין בית, כדי שבדעת הרמב"ם עיקר העניין כאן זה העבודה, העבודה שלנו. אז כמובן, אלו ואלו דברי אלוקים חיים, זה מצידנו, כשאנחנו עומדים מול האינסוף, אנחנו מקריבים את עצמנו, מתקרבים אליו, זה העבודה שלנו, ומה שאנחנו עושים היום זה העבודה שלנו לעלות לכאן בית השם. ולבקש את השארת השכינה. אבל צריך לזכור תמיד, כמו שפתחנו, שאחרי הבקשה שלנו, אחרי ההתערות הלדת שלנו, הציפייה היא כמובן להתערות הדלילה, שהיא העיקר, וזה מקום בית המקדש של השארת השכינה, שנזכה מתוך שאנחנו מתעוררים לבוא לכאן, לדרוש את המקום, נזכה שהקדוש ברוך הוא ברחמיו יהפוך את כל הדינים, ימתק את כל המרור למתוק, חשוך לאור, ונזכה באמת להיראות וחזן עינינו בשמחה לציון ברחמים. בואו נתקדם בבקשה.